כך נראה ביקור רשמי של מפקד צבא איראן במתחם הסודי לייצור מל"טים. הערוץ הממלכתי של איראן מפרסם הבוקר את התיעוד של הבסיס התת-קרקעי ובו תצוגת תכלית של המל"טים שפיתחה איראן. לפי הדיווח, הטילים והמטוסים שאתם רואים כאן הם שהופכים את איראן למעצמת המל"טים החזקה באזור. ارتش با سرعت بالایی در حال توسعه قدرت و توان پهپادیش هست. پهپادهای جدید و با مأموریت‌های متعدد و متنوع در حال ساخت است در کشور. خب این در کنار توان و امکانات سپاه دو بازوی قدرتمند پهپادی برای کشور رو. התזמון בפרסום הכתבה הזאת כנראה לא מקרי, כי לפני 24 שעות פורסם הדיווח הזה בניו יורק טיימס, ובו התברר שתאונת העבודה במתקן הצבאי בפרצ'ין השבוע היא בכלל תקיפה שבוצעה איך לא על ידי מל"ט. 3 גורמים איראנים ובכיר אמריקני מסרו לעיתון שמל"ט מתאבד התפוצץ על מבנה למחקר ופיתוח מל"טים במשרד ההגנה האיראני. אמנם לא הייתה כאן נטילת אחריות מיידית, אך דפוס התקיפה לפי הגורמים מתאים לאירועים קודמים שיוחסו לישראל. برای اینکه شباهت‌های زیادی من می‌بینم با اتفاقاتی که در کرج مثلا افتاده یا در پایگاه پهپادی سپاه در کرمانشاه افتاده و در همینطور در نتنز. به نظر میرسه که همونطوری که فرمودین اسرائیل اگر کار اسرائیل باشه این عوامل این حملات میتونن کاملا آزادی عمل، آزادی تحرک در داخل کشور دارن و میتونن خودشون رو به حساس ترین مراکز نظامی ایران. במקביל משמרות המהפכה מתפארת בהישג נוסף במפרץ הפרסי. Iran's Islamic Revolution Guards Corps has seized 2 Greek oil tankers in the Persian Gulf. בטהרן טענו שהמכליות שנעצרו הפרו את החוקים, אך לא פרטו באיזו דרך. According to shipping sources, Suezmaxes Delta Poseidon and Prudent Warrior had both loaded at the Basra port in Iraq. Latter was carrying an oil cargo for the United States. גם כאן נראה שהתזמון הוא הסיפור. מוקדם יותר השבוע עצרה ארצות הברית בסיועה של יוון 2 מכליות נפט איראניות בים התיכון, בטענה שאלה מפרות את הסנקציות. בחשבון הטוויטר של משמרות המהפכה כתבו על התקרית, זה המפרץ הפרסי ויש בו רק בוס אחד. ואולי בסופו של שבוע שבו באיראן מונים הפסדים, בין אם בהחלטה להשאיר את משמרות המהפכה ברשימת ארגוני הטרור, ובין אם בחיסול בכיר בארגון והתקיפה בפרצ'ין, יש כאן ניסיון להציג שליטה באזור גזרה שרק אפשר.